אוקיי, תעלו בבקשה את המצגת. שלום לדוקטור חרובי, שלום לשירי, שלום לכל החברים מבית הפלמ"ח, שלום לכל חברי מתג היקרים, ערב טוב. כמו תמיד אנחנו נרגשים לקראת ההרצאה של החברים מבית הפלמ"ח, והמשדר הוא במשותף עם בית הפלמ"ח כמובן. אני מתכבד להעביר את שרביט הניצוח לשירי. שירי, בבקשה. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים שוב להרצאה החמישית שלנו, מאון לאון, החמישית כבר בסדרה של 75 שנה לתנועת המרי העברי, שיתוף בימי מחלוקת, והפעם אנחנו קצת שמים בצד את הדינמיקה הפנים-יישובית אליה הקדשנו את הזמן, לה הקדשנו את הזמן עד כה בסדרה שלנו ובהרצאות האחרונות, והיום נפנה מבט למושא, מושא המרי, וזה לצד הבריטי. בהרצאה הקודמת מישהו שאל מה קורה עם, עם הבריטים ולמה אנחנו לא מתייחסים. בטובת העניין, יש לנו תמיד את, את המקור הרלוונטי ביותר, דוקטור אלדד חרובי, שהוא מנהל ארכיון בית הפלמ"ח, הוא איש הבית שלנו, לפחות עוד בטווח הנראה לעין, ומתמחה, והדוקטורט שלו הוא על הבולשת הבריטית, ואנחנו מבקש ממנו לתת לנו מבט, כיפה אדומה מהעיניים של הכלב, סליחה, של הזאב, נכון? זה הסיפור, איך כל העסק הזה נראה מהצד של הבריטים. אז אלדד, בבקשה. ערב טוב, אנחנו נתחיל. גם בבולשת הבריטית וגם בתנועת המרי, רבות מהסוגיות קשורות בקטע של המודיעין, מה ידעו, מה לא ידעו, למה ידעו, איך ידעו, פחות על הקטע המדיני של הבריטים, כמעט לא על הקטע המדיני של הבריטים. שקופית הראשונה מראה לנו את החיפוש המפורסם בשדות ים, בשבת השחורה, אנחנו נגיע לזה, בחרנו את השקופית הזאת, את התמונה הזאת, בגלל שזה גם יושב על הכיכה של הספר שלי שכתבתי בעקבות הדוקטורט, שנקרא בולשת חוקרת, ואנחנו יוצאים לדרך. אפשר לשקופית ראשונה. טוב, דבר ראשון, חשבנו שכדאי להציג את נקרא זירת האירוע. אם נראה בצד ימין, זאת מפה של פלסטיין, מ-1946, כאשר רואים בבירור את המחוזות של השלטון הבריטי, החל מגזה, ירושלים, ג'אפה זה יפו ולוד, שומריה זה האזור של שכם, חיפה וצפון. זה היו ששת המחוזות של המנהל הבריטי, בתקופה שאנחנו מדברים עליה. ובצד השני, בצד שמאל, רואים את המפה של המשטרה, שרואים המחוז של עזה, המחוז של ירושלים, המחוז של לוד, המחוז של שכם, המחוז של חיפה והמחוז הצפוני. זה זירת האירוע. אנחנו לא נחרוג מהגבולות האלו, כי אין לי שום כוונה להתעסק בדברים שמחוץ לזה, במה שקרה בלונדון, מה שקרה בקהיר וכדומה, כי לא נצא מזה אף פעם. אנחנו מתמקדים רק בארץ ישראל. זאת זירת האירוע, אפשר לעבור לשקופית הבאה. השקופית הבאה מראה לנו את הבכירים של השלטון הבריטי בארץ ישראל. נתחיל בצד ימין, רואים איש גבוה ורזה, איש מאוד מפורסם, שהיה המזכיר הראשי של ארץ ישראל מ-1943. לוחץ את היד לגנרל לורד קניגם, שהיה הנציב העליון האחרון בארץ ישראל. מתי שהוא נחת בארץ ישראל הראשונה, זה היה בנובמבר 1945, התקופה שבה אנחנו עוסקים. ג'ון שואו, אנחנו נחזור בהמשך ההרצאה, לזכור שהוא היה דמות שאי אפשר לשכוח אותה, הוא היה הכי גבוה מכולם, היה רזה, ותמיד בלט בשטח, לטוב וללא טוב. באמצע יושב מפקד הצבא הבריטי בארץ ישראל, גנרל אדווין ברקר, שאנשים אהבו
לא לאהוב אותו, מה שנקרא, בלשון המעטה. הוא גם כן היה פה בתקופה מסוימת בשנות ה-30, מפקד חטיבה, שזה חזר לאירופה, והגיע לפה ב-1946, וקיבל את הפיקוד אחרי מלחמת שנגמרה מלחמת העולם השנייה, ובתקופה של תנועת המרי עד פברואר 1947, הוא היה מפקד הצבא. זה שהפריעו לו ותקפו את היחידות שלו, הוא זה שגרם לנו צרות, זה הבן אדם, רק צריך במאמר מוסגר, כמעט כל המפקדים הבכירים שהיו, הבריטים, שהיו בארץ ישראל, האריכו חיים. חיו 80-90 שנה, ביותר. אפילו כל מי שרואים פה, הוא חי הרבה שנים. מצד שמאל, מפקד המשטרה, משטרת ארץ ישראל, שהשם שלו זה קפטן רימר ג'ונס, כאשר זה לא היה בדיוק הדרגה שלו, וזה היה התואר שלו שהוא הביא אותו מהמשטרה בלונדון. הוא הגיע לפה ב-1943, היה איש משטרה מקצועי, ותחתיו למעשה ישבו הכוחות שנראה בשקופית הבאה. השקופית הבאה מדברת איתנו על מפקדי הבולשת, ה-CID, נגיד כמה משתי משפטים לפני שאנחנו מדברים על האנשים שמוצגים לנו. ה-CID זה היה גוף מיוחד במינו, שהוקם ב-1920, כאשר התמנה הנציב העליון הראשון, הרברט סמואל, לנציב העליון, ואז הקימו את המשטרה. קודם כל, לפני זה המשטרה, אחרי שנגמר הכיבוש הטורקי ב-1917-18, היה משטר צבאי עד 1920, ואז הקימו את המשטרה, ואז הקימו גם את מחלקת החקירות הפליליות, שזה בעצם התואר באנגלית של הביטוי שכתוב שם, Criminal Investigation Department, שבמובן הבסיסי שאנחנו מכירים אותו, זה למעשה אנשים שאם היה שוד, אם היה רצח, אם הייתה אלימות, הם אלו שטיפלו. בהיבט הפלילי, הקרימינל זה פלילי, וזה הם עסקו. 1920, הקימו אותם, התחילו להתארגן, חלק גדול מהקצינים ומהשוטרים היו מהמגזר הערבי שנשארו עוד בתקופה הטורקית. הבריטים הבינו שהם צריכים להסתמך על אנשים מקומיים, גם בגלל שהם ידעו את השפה, וגם בגלל שהם הכירו את האנשים, ולא להביא את כולם אנשים חדשים. זה דבר אחד. דבר שני, ככל שהתקדם מהלך המנדט, שלא ניכנס אליו עכשיו, מ-1920 עד התקופה שאנחנו נמצאים ב-1945, כל הזמן היו שינויים. האנשים הבינו שהם צריכים להשתנות עם הנסיבות, צריכים להשתנות בגלל שקרו דברים כואבים. נזכיר רק דבר אחד בולט שכולם מכירים אותו, האירועים שהיו באוגוסט 1929, בארץ ישראל, שאנחנו קראנו לה, שהיה רצח גדול בחברון, רצח גדול בצפת, ומעשה רצח גם בערים אחרות, וזה תפס את המשטרה ואת ה-CID, במכנסיים למטה, תרתי משמע, רוב הפיקוד העליון בכלל לא היה פה, מפקד ה-CID באותה תקופה קרא בעיתון, שהיה באנגליה, היו המעשה זוועה האלו, הוא אמר בציטוט שלו, איך באופן סודי הערבים הצליחו להחביא את זה מאיתנו. כאשר התפקיד שלו למעשה היה למצוא את זה, למצוא את מה שקרה. ולכן כתוצאה מהסיפור שהיה ב-1929, החליטו לעשות שינוי דרמטי ב-CID, להפוך אותו להיות הרבה יותר מקצועי, להפוך אותו לעסוק לא רק בנושאים הפליליים, אלא גם לעסוק בנושאים הפוליטיים, לעקוב אחרי שני הצדדים, ערבים ויהודים, לראות מה שהם עושים, ולהתחיל לדווח כלפי מעלה לנציב העליון ולמזכיר הראשי, ולמפקד המשטרה וכדומה. דבר נוסף שהם עשו, מ-1932, מפקד ה-CID, גם היה מה שנקרא, איש המחקר של המודיעין. מאחר ולא היה פה אף אחד, כמעט,
חוץ מהם, כי היו פה אחרי 1929, היו פה כוחות צבא, אבל מעטים, ועד שהתחיל המרד הערבי, הם היו פה כמעט לבד, מסתכלו ימינה ושמאלה, והם היו, אנחנו לבד, אנחנו צריכים לעשות כל הדברים. ואז הם היו גם אנשי המחקר. ודבר חשוב שצריך להגיד, שבניגוד למשטרת ארץ ישראל, או נגיד לשירות הביטחון, שהם היו המקדימים שלו, הם היו שוטרים, ולכן הם בתור שוטרים, הם יכלו גם לבצע את המעצר, גם להעמיד אותו למשפט, וגם להיות עד בבית המשפט, ואותו דבר, כמו FBI בארצות הברית. זאת אומרת, היה להם את כל הסמכויות. שבבחינה הזאת, אם הכל היה בסדר, אז הם עשו דברים מאוד חשובים. וכאשר אנחנו מגיעים ל-1945, זה נושא ההרצאה שלנו, אנחנו מסתכלים בצנימים, בחור שנקרא ארתור ג'ייס, בריטי, נלדה, משפחה שנולדה, הוא נולד בקפריסין, דיבר את כל שפות האזור פה על בוריין, ערבית הייתה לו שפת אם כמעט, קודם לכן היה במשטרת מצרים, מתי שהוא הבין שבגלל שהוא אנגלי ולא ערבי, לא ייתנו לו קידום במשטרת מצרים, ואז הוא עבר לפה. בן אדם מבריק, ידע המון, אי אפשר לרמות אותו, איש מודיעין מהמדרגה הראשונה, גם חוקר וגם בולש וגם איש תחבולות, וגם הכיר את האזור, היה פה, כל חייו היה במזרח התיכון, הרבה יותר מחלק מהאנשים שנגדם נאבקו, אנשי אצ"ל, לח"י, אפילו פלמ"ח והגנה, שחלקם הגיעו לארץ רק אחרי סיום מלחמת העולם השנייה, או קצת לפניה, הם היו פה במזרח התיכון הרבה קודם. עוד נשמע ממנו. השני זה הבחור שהחליף אותו, ג'ון פורד, שהיה חייל, היה שוטר פשוט, הגיע לפה כבר ב-1931, אני מזכיר לכם שבשנות ה-20 היה משבר כלכלי מאוד גדול בעולם, וגם באנגליה, ולשרת במשטרה נחשב לתפקיד מכובד, מביא מזכורת, מביא כבוד, יש מדים, יש דרגות, יש הערכה, הרבה מאוד התגייסו למשטרת ארץ ישראל, ג'ון פורד היה אחד מהם, שבו היה איש פשוט, אבל בשביל שיחשבו שהוא בא ממשטרה, ממשפחה מכובדת, הוא הוסיף F לפורד שלו, אז קראו לו פורד עם שני F'ים, באנגלית, אז זה היה כאילו מישהו מאוד מכובד, מה, חושבים משהו, אולי הוא משפחת אצולה או משהו כזה. היה איש פשוט, עלה במעלה הדרגות, בשנות הפעילות של לחי באזור תל אביב, בשנות, תחילה שנות ה-40, הוא היה במחוז תל אביב, וב-1940, בסוף 46, כאשר ג'ייס חלה בשחפת, ועדיין נשאר בארץ ישראל, הוא החליף אותו. והיה מפקד ה-CID עד פברואר, מרץ 1948. שקופית הבאה. עכשיו אנחנו נפגשים עם הדמות המרכזית לא נאמר שההרצאה מבוססת עליה, אבל הוא היה האיש החשוב ב-CID. הוא גם כן הגיע לפה כשוטר פשוט ב-1934, סיפור חיים פשוט, גר בעיר שדה באנגליה, גם כן היה מובטל, נסע ברכבת, באחת התחנות ביניים על נמל, על אדמת אנגליה. פגש חבר שלו שנסע לכיוון השלי, שואל אותו, מה, לאן אתה נוסע? אומר, אני מצטרף למשטרת ארץ ישראל. למה? טוב, נו, אז גם הוא הצטרף. הגיע בתור מישהו פשוט, ודעתי הוא היה האיש המבריק בבולשת, בטח בתקופה הזאת. הכיר את כל הנפשות הפועלות, היה המוח מאחורי כל המאבק במחתרות, כתב רבים מהמזכרים ומהמסמכים ומהתעודות ומהסיכומים שהבריטים הוציאו. אנחנו, בארכיון ההגנה, שמצאו את המסמכים, לא ניכנס עכשיו איך מצאו אותם, הוא חתום על הרבה מהם. ושאנחנו פה רואים אותי מצולמת בבית שלו באנגליה, באוקטובר 1997, הוא הסכים לפגש איתנו רק אחרי שאמרנו לו שיש המון מסמכים. רוצים לשאול אותו מה,
מה דעתו על כל הדברים האלו. אז זה הבחור, ריצ'רד קטלין, הוא המוח מאחורי זה, הוא הכיר את כל האנשים, הוא דיבר עם כל האנשים, הוא בתקופה של, רק אפיזודה אחת, בתקופה שיעקב מרידור היה מפקד האצ"ל לפני בגין, הוא נסע להיפגש איתו פעמיים, הוא סיפר לי את זה, ואחרי זה ראיתי את זה גם במקום של האצ"ל, שהם לקחו אותו, הוא ידע מי הוא, ידע איפה הוא גר, לא היה שום סוד, אף אחד לא היה צריך להסגיר אותו, בתקופה של הסזון, יכיר אותו, ידעו איפה הוא נמצא, ונפגש אותו, אפילו הם שקעו בבוץ, בפרדס, הוא עזר להם לדחוף, בקיצור, הם היו ביחסים טובים. אני מזכיר לכם שהאצ"ל עד פברואר 1944, לא עשו פעולות טרור מתחילת מלחמת העולם השנייה. ולכן היה להם סיבה להיות חברים טובים. שקופית הבאה. שקופית הבאה. זהו. זה מבנה הבולשת. מצד ימין, תראו, הכי מיני זה ארתור ג'אס. לדעתי, מולו מסתכל עליו זה קטלין. כאשר בצד יושבים מפקדי הצבא, תמונה שהבן של ג'אס נתן לי. ובצד שמאל למטה, לא כל כך גדול, אבל מספיק זה לראות את, את המבנה של, של ה-CID. היו מאוד מאוד מאורגנים, היה להם מדורים, כשחשוב להדגיש שני דברים חשובים. אחד, שכמעט כל הערבים בדרגות הבחירות שהיו ב-CID, התעסקו בהיבט הפלילי. דעתי, מסיבות מובנות, כי רוב הקטע הפלילי היה במגזר הערבי. שנית, יהודים, עוד משנות ה-20, כמעט לא שירתו ב-CID, חוץ מבמדור שהתעסק בקומוניסטים, באלו שבאו מאירופה, כל האנשים הזרים, שלא היוו איום יותר מדי, אבל מצד שני, אמרו, עדיף שיהודי זה, ורואים פה רוברט לוסטיג, שאחרי זה היה קראו לו רחמיאל ירון, היה במשרד החוץ, הוא היה, הגיע קצין, היה קצין בכיר ב-CID, באמצע זה כל הקטע שקשור ביהודים, כתוב ג'יי, J1, J2, J3, J4, עסקים כל הדברים. ולמטה זה המחוזות, מי היה מפקדי המחוזות באותו זמן. עכשיו, זה ציור שאני מצאתי בעיזבון של ג'ון פורד באנגליה. לא ראיתי את זה, לא מצאתי את זה בשום מקום בארכיונים בישראל. רק אצלו בתיק האישי. לא, הם עסקו גם, צריך לזכור שהם עסקו גם בכל נושא של הבקרה על הגבולות, גם של האוניות, גם של היבשה וגם של הרכבות. נוכחים שבכל התקופה שעד סוף המנדט, גבולות ארץ ישראל היו פתוחים, ואנשים נכנסו ויצאו, מאוד מהר, עוד באמצע שנות ה-20, מבינו שזה מקום של הברחות, נכון, לא השתנה שום דבר עד היום, מקום של מבריחים חשיש, מבריחים סמים, מבריחים כל מיני דברים נוספים, סחורות כמובן, והם שמרו על הגבולות. זה אחד הדברים שהם עשו. שקופית הבאה. פה אנחנו מגיעים לנושא של סוכנות היהודית. נגיד עליה כמה משפטים. קודם כל, זה הגוף רשמי, שהקימו אותו בסוף שנות ה-20, בוא נגיד, הממשלה בדרך, הממשלה בפועל, שהגוף אזרחי לחלוטין, שהורכב מנציגי מפלגות, מנציגי סקטורים ביישוב היהודי, והוא קיבל את ההחלטות בכל מיני נושאים, הוא היה בקשר יומיומי עם הבריטים, רשמי לחלוטין, איך אני אומר, כל אחד היה לו פרצוף, היה לו ז'קט עם הליבה, והיה לו משרד, ידעו מישהו, לא היה שושו, הם לא התחברו, ידעו מי הם ידעו מי האחרים, כבר, בתקופה הזאת כבר כולם הכירו את כולם, משה שרטוק היה מנהל המחלקה המדינית, כאילו האיש הבכיר בסוכנות בקטע המדיני, מודיעיני, דוד בן גוריון, כולם הכירו אותו, ועוד אנשים אחרים שהסתובבו שם, הם גם אנשים שהיו בקשר,
עם אנשי המודיעין, עם אנשי המשטרה, עם אנשי הצבא, עם אנשי המנהל, כל הזמן הם עבדו ביחד. אני צריך לזכור, זו התקופה שכבר אחרי מלחמת העולם השנייה, כבר הקימו את הצבא היהודי, כבר הייתה בריגדה, כבר הצנחנים כבר צנחו, כבר הגיעו כבר לאירופה, כבר הבינו מה קורה באירופה, והבינו שצריך לעבוד ביחד, בגלל שלנו, בתור המדינה שבדרך אין צבא, אין חיל אוויר, אין חיל הים, אין שריון, אסור לנו באופן רשמי להחזיק נשק, אנחנו צריכים לעבוד, צריכים לעבוד ביחד עם, עם הבריטים שנמצאים פה. ולכן הסוכנות היהודית, הם היו הגוף שייצג אותם. מצד שני, הבריטים כל הזמן מסתבר, נכון שזה התגלה יותר מאוחר, אבל מסתבר שבתקופה הזאת, אוקטובר 1945, עוד לפני שהתחילה הפעולה של התנועת המרי, הם כבר הבינו שדברים כנראה זזים, כי אתם זוכרים שחלפה הממשלה בבריטניה ביולי 1945, וכל ההבטחות שאמרו לשנות את תקנות הפן השלישי והעלייה והישבות וכדומה וכדומה, לא קרה שום דבר. הם הבינו שכנראה שיש פה איזשהו זעם כלפי הבריטים, וקטלינג באחד הסיכומים שלו באוקטובר 1945, הוא סיכם את זה במשפט הבא שמופיע ללוח, פה, בזמן שהסוכנות היהודית מקווה שהכל יהיה טוב, הם מחכים שהכל יכול להיות רע. אגב, זה ציטוט שנמצא אצלי גם בחדר, במקום עבודה. דעתי, זה במקום צריך להיות בכל מקום דבר כזה, כי תמיד צריך להתכונן לרע ביותר, וצריך לזכור שאחרי שנגמרה מלחמת העולם השנייה, גם הבריטים לא היו במצב מזהיר, האימפריה שלהם התרסקה פחות או יותר, מבחינה כלכלית הם הסתמכו לחלוטין על עזרה אמריקאית, כמעט לחלוטין, ומצד שני היה להם פה את ארץ ישראל עם הצבא שהם היו צריכים להחזיק, היה להם את הודו, היה להם את קניה, היה להם מלזיה ועוד קפריסין, ועוד כל מיני מקומות, באמת, כאילו לא נגמר הסיפור של המנדט, כי הם עוד היו צריכים להתעסק בזה, ולכן הם הבינו שהם צריכים להעיף מבט, על הסוכנות היהודית, כי הם אלו שמתווים את המדיניות כלפי מטה, בסבירות גבוהה שבגלל שהם יותר מקובלים על כולם, יותר מוכרים, אז יקשיבו להם, לכאורה יקשיבו להם, יקשיבו למה שהם אומרים. ואז אם קטלינג מביא את המשפט הזה, אז זה אומר שכנראה מבינים שמשהו לא בסדר. שבדין הם מצפים שיהיה טוב, אבל אם מתכוונים שיהיה רע, אז הם חושבים שאולי באמת אולי יהיה רע. זה, אני מזכיר לכם שזה מסמכים שהיו לעיניים בריטיות, לא לעיניים של הסוכנות. זהו, אז זה מצב, תמונת מצב שככה המודיעין הבריטי, CID, תפס את הקו מחשבה של הסוכנות, ערב ההתחלה של ה... פעילות של תנועת המרי העברי. אזכיר לכם שזה שחיברו, זה לא נושא הרצאה, אבל זה שחיברו גם את אצ"ל, גם את לח"י, גם את הפלמ"ח וגם את ההגנה, זה לא היה דבר טריוויאלי, אם מסתכלים אחורה מ-1930, שאז כל אחד מהם היה בנפרד, אחד נגד השני, אבל בטוח לא היו ביחד. זאת אומרת שאם הם אומרים את זה, סימן שהם יודעים שכנראה משהו פה מתרחש. שקופית הבאה. עבר חודש, היו שתי פעולות של תנועת המרי העברי, היה הפשיטה בהפתעה של מחנה המפילים באטליד, למרות שאם אני מסתכל על המסמכים של ה-CID במחוז חיפה, נפתח סוגריים, בכל מקום היו להם אנשים שעזרו להם. CID, יהודים, ערבים, כאחד. מסרו להם מידע, דיווחו להם מידע, עומת דרכים, למה הם עשו את זה, אבל עובדה שעשו את זה. זאת אומרת, הם הגיעו לרמה כזאת שהם ידעו בחיפה, במפקדה של ההגנה, מה הקוד כניסה למקום, הבריטים. כמו שזה לא עזר להם, כי עשו את הפשיטה, הפלמ"ח עשה את זה, והפלמ"ח היה די ממודר
בקטע הזה, בשלב הזה. ולכן הם הפתיעו בזה שהם עשו את הפעולה הזו, והדבר השני שהם הפתיעו, זה שהם עשו את הפעולה בליל הרכבות. שגם שם חשבו שהם עוד לא עשו שום דבר, כי למעשה בנובמבר 1945, כמו שאנחנו יודעים, נזכיר את זה, כולם חיכו לאיזושהי הצהרה של הממשלה באנגליה, אולי, מחורות כפולות, יהיה שינוי במדיניות. אני פותח שנייה סוגריים, בקיץ 1945, כאשר טרומן, נשיא טרומן היה בשלטון כבר מאמצע אפריל, אחרי שנשיא רוזוולט נפטר, הוא שליח לאירופה, כי אתם צריכים לזכור שהיה צבא רב, בריטי, צרפתי, אנגלי ואמריקאי, על אדמת אירופה. הם הגיעו לכל המקומות, הם ראו את כל מחנות ההשמדה, את כל העקורים, את כל הפליטים, וכבר אז הוא שלח לטרומן, אמר לו, יש 100,000 עקורים, צריך לטפל בהם. עכשיו, זה מספר מגי שיוביל אותנו בכל ההרצאה הזאת. והבריטים כמובן לא אהבו את הדברים האלו, אבל חשבו שאולי איזשהו שינוי. ולפי קטלינג, גם הציבור היהודי הופתע, כי הופתע מהתעוזה, הופתע מעצם זה שהבינו שכנראה עושים משהו ביחד, ודבר נוסף, עקב זה שהוא היה בעל מקצוע מהמעלה הראשונה, הוא זיהה שיש פה תנועת מרי, הוא קרא לה Jewish Resistance Movement, לפעם ראשונה ב-12 בנובמבר 1945, שקטינג משתמש בביטוי הזה, שזה הביטוי שמהיום והלאה, הם השתמשו בו. זאת אומרת, הוא קלט שיש פה משהו, הוא קלט שעובדים ביחד, ה-CID היו מאוד טובים לחפש אחרי דברים שכבר קרו, לחקור אותם, כמובן, מקומות שהם ידעו מראש, אז הם נגיע לזה גם כן, אבל אחרי שזה כבר קרה, הם ידעו. אם הם הבינו שזה, הם ידעו שזה הפלמ"ח היה באתלית, זה לא היה סוד בשבילם, הם ידעו שהפלמ"ח בהגנה ואצ"ל ולח"י פעלו בליל הרכבות, הם ידעו. לא יכול לעשות כלום, כי זה היה רק בדיעבד. לכן מהרגע הזה, עוד לפני ההצהרה של בבין, קטלינג מבין שקם פה משהו חדש, תנועת המרי העברי, קדימה. שקופית הבאה. לא קשור וכן קשור. מתישהו בדצמבר 1945, אנחנו רואים שהבריטים מבינים שני דברים. אנשי ה-CID, הם מבינים דבר אחד, שמשהו פה מתרחש, וזה משהו שמתרחש נגדם, והם צריכים לדעת על זה, הם ניסו בכל מצב שיהיה, שהם ידעו, הם ידעו מה קורה. ולכן איפה שהם ידעו, הם ידעו להגיע לבן אדם הנכון, לעיר הנכונה, לרחוב הנכון ולבית הנכון. ושהם עצרו, עוד לפני התקופה הזאת, שהם עצרו אנשים מעצל ומלחי ומהגנה, גם לפעמים מהפלמ"ח, הם ידעו לאיפה להגיע, כאשר הם ידעו. ולכן פה הם הבינו שיש פה משהו שעל סקאלה גבוהה, הם צריכים לטפל בזה. וכמו שציינתי קודם, היו יהודים טובים, בהגדרה, במחאות כפולות, שעזרו להם. עובדה שבדצמבר 1945, שולח קטלינג לחבורה שלו, שלה הוא שלח את התפוצה של של הדואר המודיעיני, שכללה את כל המחוזות, כללה את המזכיר הראשי, את הנציב העליון, את השלטון בקהיר, כמובן בלונדון, רשימה על 14 עמודים של 131 חברי הגנה בפלמ"ח באזור צפון, שמות. עכשיו, אנחנו נגיד הרבה דברים. עובדה שהם עשו את זה. נכון שהם כבר הגיעו להצלחות כאלו, גם שהם נאבקו בקבוצת שטרן ב-1940-42, ועצרו הרבה מאוד מהאנשים, ובשם זה סיפור אחר, פה קודם כל הם לא עצרו. רק פרסמו שרשימה כזאת, זאת אומרת שהם יודעים.
זה אומר עוד משהו חשוב מאוד, שהיקף החדירה שלהם בהיבט המודיעיני לתוך המגזר היהודי, בעיקר להגנה ולפלמ"ח, היה גבוה מאוד. צריך רק לזכור לפתוח סוגריים, שההגנה והפלמ"ח בתקופה הזאת לא התחבאו. לא התחבאו, לא היה למה להתחבא יותר מדי, כי את רוב הרעש של הפעילות בשעתו עשו אצ"ל ולח"י. שהם התחבאו ואותם למצוא היה קשה, מאוד קשה, בתקופה הזאת. אז הם אמרו, בסדר, בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות. עכשיו, הם היו טובים מאוד בנושא של הארכיון, בנושא של דיוק, הכל הם רשמו, לכל אחד הם פתחו, לכל אחד היה לו רשומה, עם המספר תיק שלו, עם המספור, שברגע שהם היו צריכים, לדעת, הם יוכלו לשלוף. שאלו אותי למה הם משתפים. למה היהודים שיתפו את הבריטים, או למה הבריטים שיתפו אחד את השני. היהודים עזרו לזה מאלף סיבות. או שהוא כעס, עם סיבה אידיאולוגית על מה שקורה, אמר, לא מעניין אותי כלום, יאללה. אני עוזר לצד השני, העיקר שהחברים שלי שבגדו בי או לא אוהב אותם, ידפקו. לא חשוב מה הסיבה. שנית כל כסף. עכשיו, כסף יכול לבוא מכמה סיבות. הימורים, הקטע הרומנטי, הקטע של הומוסקשואליות, שמסיר לכם שזה היה בניגוד לחוק אז, ואז הם באו למישהו, אמרו, נשמע, אנחנו יודעים שאתה הומוסקשואל, אתה לא רוצה שנחשוף אותך, אז בוא תשתף איתנו לפעולה. עכשיו, אמר איש מודיעין בכיר בקטע הבריטי, שאם הם מוצאים שתי סיבות של מישהו לשתף פעולה, זה תמיד יותר טוב. לא רק כסף, כי תמיד יהיה לו עוד סיבה. כי כסף זה כסף, הוא בא והולך. אנחנו לא ידענו מי הבוגדים, בכל המסמכים של ה-CID, היה להם כינויים. Y31, Y33, Y32. הדבר היחידי שאפשר היה לדעת, זה כאשר עצרו אנשים, אנחנו מצאנו במסמכים של ה-CID, שהגיעו לארכיון העגלה, רשימות אישיות של אנשים. ואז כתבו, נגיד יעקב בן, לא יעקב, נגיד יעקב, אליהו מרידור, עצרו אותו, אליהו היה אבא של דן מרידור, אז הוא ואשתו רעננה היו אנשי עצב בכירים, בסיפור שחילבת שלא ניכנס לה, והנשינו עליהם, ואז כתוב בדף של מרידור, נעצר פה, חקרו פה, חקרו פה, חקרו פה, ולמטה כתוב, נעצר על ידי מידע שהגיע מ-Y33, למשל. עכשיו, אם אנחנו יודעים רשימה של מישהו העביר אותה, ומשווים את זה עם הכינויים שכתוב על יד הבן אדם בתיק האישי שלו, לפעמים אפשר לגלות. עובדה שכשאני עבדתי בארכיון הגנה על המחקר הזה, דיברו איתי אנשים שהיו באצ"ל, שהסגירו אותם. אמרו שמי שיכול להסגיר אותם היה רק המפקד שלהם. מסתבר שמפקד מחוז ירושלים של האצ"ל בתקופה מסוימת, היה סוכן בריטי, והסגיר אותם. ובגין ידע את זה, ובגלל שהוא היה נשוי עם ילדים, ריחמו עליו. הנה סיבה למה אנשים שיתפו פעולה. בתור עובדה שיתפו פעולה, מאלף סיבות. אנחנו עוד מעט נגיע לזה עוד פעם. בואו נמשיך הלאה. שקופית הבאה. אנחנו מגיעים למצב שפה בעצם אנשי הממשל הבריטי, אנשי הסוכנות היהודית, מבינים שקורה משהו. סוף דצמבר, כבר הייתה התקפה של אצ"ל ירושלים, כבר הייתה התקפה של הפלמ"ח בתחנות משמר החופים, באולגה ובסידניאלי. כבר הבינו שמשהו קורה פה, ואמרו, אנחנו צריכים לדבר. עכשיו, מזכיר לכם ששוב, דוד מגרון ומשה שרתוק, היו נציגים רשמיים. ולכן, שאם הם צריכים לדבר, הם הולכים לדבר עם הנציב העליון.
שבתקופה הזאת כבר היה קניגם. למה לדבר איתו? כי הם רוצים לנסות להסביר מה קורה. כי למה הם רוצים להסביר? כי אתם זוכרים מה היה בדצמבר 1944? זה לא מבחן בהיסטוריה. הייתה תקופת הסזון. בתקופת הסזון היה בדיוק אותו דבר. בריטים באו ליישוב היהודי, ואותם אנשים כמדיון המשרתו גם היו אז, אמרו להם, בואו תעזרו לנו, האצל והלכי ממררים את חיינו. ואז באמת היה הסזון שהיה מה שנקרא ברשות ובסמכות מטעם ההגנה והסוכנות היהודית והנהלת היישוב, נכון שלא כל מי שתה בזה אהב את זה, אבל זה היה בתור עובדה. לא ניכנס כמה זה הצליח או לא הצליח, אבל זה היה, עברה עוד שנה, ואז באים בן גוריון ושרתוק, שוב, המקור הוא מקור בריטי, כל מה שאתם רואים פה, ואומרים לנציב העליון, שבגלל האווירה הציבורית בארץ עכשיו, אתם זוכרים, הצהרה של בבין, 13 בנובמבר, לא משנים את המדיניות, ובכדי למשוך זמן, מקימים ועדה, ועדה אנגלו-אמריקאית שנגיע אליה. ולא קורה כלום. אנשים גם נמצאים באדמת אירופה, פליטים, עקורים, מסכנים, לא צריך לספר לכם מה המצב באירופה אחרי המלחמה. מצב נוראי. עוד פעם הגיענו לחורף, חורף קשה, ואין שום שינוי במדיניות. ואז הם אומרים לנציב, אנחנו לא יכולים לעזור לכם. הם אמרו במשפטים הנוספים שלא הכנסנו, שאם לפני שנה היה לנו 300 אנשים מתנדבים שבאו לעזור לנו, עכשיו אף אחד לא רוצה. לא רוצה. זאת אומרת, עכשיו אנחנו במצב, אנחנו מבינים שזה לא כל כך טוב מה שקורה, וגם אם נפתח עוד פעם סוגריים, זה יכול להפריע למאמץ המדיני שהתקיים כל הזמן גם בארצות הברית וגם באנגליה וגם באירופה, לנסות להקים מדינה. כל הזמן צריך לזכור את זה ברקע שזה, שבן גוריון ושרתו גם התעסקו בדברים האלו. גם נפגשו עם זה, וגם התעסקו בצד המדיני. ומסבירו שהמצב לא טוב. אי אפשר לעשות שום דבר. מאוד עצוב, אבל אי אפשר לעשות. ונראה עכשיו את השקופית הבאה, ואז נסביר לכם משהו מאוד חשוב ש... זהו. צריך קודם כל לגלות לכם סוד שכנראה רבים מכם לא יודעים. נרי זה לא חוכמה כי הוא מכיר את זה. הסתבר שה-CID החזיק סוכן בכיר שישב בהנהלת הסוכנות היהודית. לא יודע אם אתם מבינים מה המשמעות. נשליך כאילו שמישהו שמשרת גוף אחר, זר לישראל, יושב בממשלה. נוכח בישיבות שלה, שומע את כל הדברים, ומדווח את זה לבריטים. באמצע הזה בניין של הנהלת הסוכנות, המוסדות הלאומיים, שאחרי זה מתישהו הערבים עשו שם פיצוץ, סוכן הבריטי לא היה טדי קולק. טדי קולק לא היה שם בהנהלת הסוכנות. בגלל זה הבאתי לכם את השמות האלו. טדי קולק היה איש רשמי, עם פנים, חליפה ועניבה, והיה לו משרד. הוא לא היה מרגל, הוא היה מישהו גלוי, כולם ידעו מי הוא. עכשיו אנחנו מדברים על 1945, עכשיו עברנו קצת לתחילת 1946. כאשר המסמך שיש פה הוא רק דוגמה, הוא מ-47, לא חשוב, הוא דוגמה. דוגמה להסביר לכם שהחדירה של ה-CID לתוככי היישוב היהודי הייתה דרמטית. אם אתם מסתכלים על המסמך הזה, אז אני אעביר לכם אותו, מי שרוצה. איך אנחנו יודעים שהיה סוכן בסוכנות היהודית? יפה מאוד. ברוב המסמכים שכתב ג'יילס וקטלינג, כתוב, ישבנו עם הסוכן, הוא הסביר לנו מה היה בישיבה הזאת, והנה הדיווח. תסתכלו בצד שמאל, ממפאי, מי ישב, איזה דיונים היו בצד ימין, את מי הם יצגו, וכדומה וכדומה. עכשיו, זה לא ישיבה אחת, זה לא ישיבה שתיים, זה היה מ-1938 עד 1947. עכשיו תשאלו למה מישהו מהנהלת הסוכנות יעשה דבר כזה.
למה הוא עושה דבר כזה? שוב, מה שהסברנו קודם, יש הרבה סיבות. מצד שני, אפשר לחשוב שאולי הבריטים והיהודים ביחד הבינו, בעיקר הצד היהודי, שהצד היהודי רוצה להראות לנו, לבריטים, שהנה אנחנו מדינה בדרך, הנה יש לנו מוסדות, יש לנו דיונים, אנחנו דנים. אני מציעה שלגבי, סליחה על דעת, שלגבי הערות בצד והשאלות, אנחנו את כל השאלות נאסוף, ובסוף ההרצאה אלדד תחזור אליהן, כדי שלא לא הרצאה ושלא נקטע את הרצף. זאת יכול להיות בכלל שאחת הסיבות לכל הדברים האלו, שרצו להראות לבריטים, הנה, תראו, אנחנו מסודרים, יש לנו מוסדות, מצביעים, מפרסמים, מתווכחים, לא, אין דיקטטור שיושב למעלה, והוא מחליט הכל לבד, אנחנו דנים, דנים גם איתכם. עכשיו צריך לזכור דבר שלא דיברנו עליו פה, שהם ידעו על ההגנה ועל הפלמ"ח, לא דבר גם על עצב והלכי, הרבה מאוד. הם הגיעו למצב, לא הצגתי את זה פה, שהם ידעו בדיוק, מישהו הסגיר להם, את כל המקומות שהם מייצרים נשק. בסדר? לפני השבת השחורה. זאת אומרת, הם לא באו, מקדים את המוחר, הם לא באו ליגור סתם. הם ידעו למה הם באו ליגור. עכשיו, אין את המקור שהלשין להם, אבל זה בטוח מישהו פנימי שהקריא את כל הדברים האלו. כי מי שמכיר את הנושא יודע שכל נושא של ייצור הנשק, כל נושא של הסליקים, היה ברמת חשאיות מרבית. אנשים היו מוכנים לאבד יד ולא לא לגלות סודות. ועובדה שמישהו גילה, עובדה שהם ידעו. נגיע לזה עוד מעט. לכן פה, נכון שאפשר להגיד שאולי הם שמו מיקרופונים והזינו במיקרופון. יכולתי רק במקרה שהם ישבו במקום אחד. למשל, המסמך שרואים פה, הם ישבו בכלל בהדסה, בהר הצופים. גם בתקופה של העוצר של שנה יותר מאוחר. עיתונאים לא הסתובבו שם, לא נתנו לאף אחד להתקרב לשם. זאת אומרת שמי שהיה שם זה היה מישהו מבפנים. והם נפגשו גם אצל ויצמן ברחובות, בבית הפרטי שלו. נפגשו אצל גרשון אגרון, אצלו בבית. ומכל מקום יצא דיווח. זאת אומרת שלא בכל מקום היו מיקרופונים. נכון שצריך לזכור שהם האזינו בכל הטלפונים, פתחו את כל המכתבים, כך שכל הטלפונים עבדו דרך מרכזיות, גם נכנס וגם יוצא. היו חבר'ה שלהם, חלקם יהודים, חלקם ערבים, חלקם אירופאים שהכירו את כל השפות, ישבו בכל המקומות והזינו. ויש הרבה דוחות של האזנות האלו, הרבה מאוד. גם על הצד הערבי, מהיום שגירשו את המופתי מארץ ישראל, זה היה להם מצוין, כי הם ישבו על כל הטלפונים שלו, על כל הפגישות שלו, על כל המכתבים שלו, הם ידעו הכל. שאלה על השלישית, מה הם עשו עם זה? אבל זה כבר סיפור אחר. ונגיע בסוף. זאת אומרת, הם... עוד פעם משפט אחד, זה טלי קודק. טלי קודק היה איש הקשר בין הסוכנות היהודית ובין הבריטים. תפקיד רשמי, רשמי. אם היה לו פנים, חליפה, עניבה ושם. אולי היה שושו. כולם ידעו שזה הוא. בסדר, סגרנו בזה את הסיפור? שקופית הבאה. זהו. עכשיו, מה קרה? זוכרים שבנובמבר 1945, בעקבות ההצהרה של בווין, הממשלה הבריטית, שאנחנו לא משנים את המדיניות, אמרו הבריטים, טוב, נו, בוא נקים ועדה. קימו ועדה אנגלו-אמריקאית, שגם האמריקאים היו צריכים להיות קשורים בזה, כי אתם זוכרים ש... נשיא טרומן, שכולם צחקו ממנו למעשה, היה מאוד בעד זה שכן ייתנו פתרון לדברים האלו. הם חקרו, ובחודש מרץ 1946, הם הגיעו לארץ ישראל, בזכות זה הפסיקו קצת המעשים של תנועת המרי, ויש פה תמונה שמצאתי, שרואים את בן גוריון, מעיד בפני חברי הוועדה, תזכרו שעוד בשנות ה-20, כל הישיבות של כל הוועדות חקירה ובדיקה וזה, שהיו בארץ ישראל, הוקלטו וצולמו. צילמו אותם במצלמת קולנוע. זאת אומרת, הכל קיים, סטנוגרמות, הכל ישנו. זה היה להם מאוד חשוב, לשמור את זה מאוד חשוב, כי הם הבינו שיש גם 1,000 עקורים בזה, גם הייתה שואה,
גם יש הצד היהודי, הצד הערבי, צריך לעשות משהו. ואז הם החליטו, בצדק מבחינתם, שצריך לפתור את הבעיה של העם היהודי, כי הוא קשור לארץ ישראל, זה ברור. צריך לעזור לעקורים האלו, כי כמובן היו יותר מ-1,000 עקורים, אבל לפחות לעזור למשהו. לא צריך להדות את זה בהסכמה של הערבים, כמו שהיה ב-1939 בחודש מאי, בספר הלבן השלישי. צריך לבטל את תקנת הקרקעות המאוד מאוד קשה ובעייתית מ-1940. וברור שצריך להמשיך את המנדט, כי עד שיהיה סיפור עם האום, ברור שצריך לסדר את זה. ואז הבריטים אמרו, זה יותר מדי טוב, כל המן חשבו מ-1920, מה הערבים יעשו? אני אזכיר לכם שעד היום הערבים לא עשו שום דבר. הם הפריעו, הם הציקו, אבל כל הסכם שהביאו להם לחתום, הם לא חתמו. כל הסדר שלום שנתנו להם, הם לא עשו. בארץ ישראל. כל הדברים, מה לא הציעו להם? חלוקה הזאת, חלוקה הזאת, הסכמים כאלה, הם לא הסכימו בשום אופן. ולכן, עדיין, לפחות האנגלים מאוד חששו מה יקרה, ואז אמר ראש הממשלה, אתלי, טוב, בסדר, אנחנו מסכימים לזה, אבל בתנאי. שעד שיהיה המסקנות האלו יושגו, היישוב צריך להתפרק מנשקו. כאילו, שהם ידעו ש... היה ברור שזה לא יהיה. סביר, יהודים לא יסכימו. אתם צריכים לזכור שרוב הקטע שלה, שכל הנשק, כל הזה, לא היה מיועד להיות נגד הבריטים. גדול היה מיועד להיות נגד הערבים, שבשלב זה היו בשקט עוד. ולכן למעשה מה שקרה ב-30 באפריל, שזה המסקנות שפרסמו, שלא קרה שום דבר. האנגלים החליטו, טוב, נו, אז אנחנו אז בואו נעשה, אז הקימו עוד צוות של מוריסון גריידי, אנגלי והאמריקאי, אמרו, טוב, בואו ננסה לחפש עוד פתרונות. ובינתיים לא קרה שום דבר. זאת אומרת, הכל לא השתנה. כבר חצי שנה התנועת המרי עובדת, כבר יש כל מיני דברים שעושים, אבל שום דבר לא השתנה. כי הבריטים כל הזמן חוששים. שקופית הבאה. נקדים כמה משפטים לפני זה. צריך לזכור מ-30 במרץ, שהוועדה חזרו ללונדון, היו פעולות טרור של אצ"ל ולח"י, גם ההגנה וגם הזה, תקפו כל מיני מקומות, חטפו נשק, חטפו אנשים, ואת ההתקפה משטרת רמת גן. בקיצור, לא קרה שום דבר, האלימות נמשכה, ואז אנחנו מבינים לאט לאט שבעצם האנגלים נערכים למשהו. מבינים שכמו שזה נמשך עכשיו, זה לא יכול להימשך. לא יכול להיות שאנשי לח"י ייכנסו לחניון של הדיוויזיה השישית בדרום תל אביב, באזור של אלנבי שם, ויהרגו 6 אנשים שישנו במיטה והגניבו להם את הנשק, ובחו לקרם התימנים ולא ימצאו אותם. בלי שהם עשו שום דבר, זאת אומרת, כאילו, רצח, לא, אין מילה אחרת לזה שזה, והם מאוד כעסו, עשו עוצר לילה לתל אביב, כמובן שלא מצאו אותם, אבל זאת אומרת, הם הבינו שהמצב לא בסדר. זה דבר אחד. משפט שני שאני נוסיף, שכל הפעולות האלו שתרומם לא ציינתי, כי לא, אנחנו מתעסקים בצד הבריטי, הבריטים הבינו, שנפח הפעילות הולך ונעשה גדול יותר, והם צריכים לעשות סדר מעבר לסדר שהם עושים, ומהראשון בינואר 1946, הם הקימו גוף מבצעי שהוא ניהל את היומן מבצעים שלהם. היה להם יומן מבצעים, 1,000 עמודים בערך שמצאנו אותם, כל יום הם סיפרו מה עשו. ב-15 ביוני 1946, תאריך מוכר לנו, קצת לפני ליל הגשרים, קצת לפני השבת השחורה, מסמך של ה-CID מפרסם את המסמך, מה שכתוב פה, שכאילו מסמך מאוד חשוב של הצבא הבריטי, נפל בידי המחתרת,
קודם מה נעשה בארץ ישראל בפתרונות למניעת ההתרדרות הכללית, ושם ההוראות ציינו הוראות לצבא, שיפרקו את היישוב מנשקו, כל חברי הפלמ"ח יעצרו, כל אנשי משטרת היישובים יעצרו, יקחו להם את רישיון הנשק, יישובים יהודים יעברו חיפוש, אישים כמו בן גוריון, רמז, גולדה, יעצרו ויגורשו. והצבא והרף, חיל האוויר, יעזרו למשטרה. נשמע לכם מוכר. עכשיו, זה מ-15 ביוני. וזה משהו שכל ישראל, במחתרת, שידר את זה. מאחר בבריטים האזינו לכל הדברים שהמחתרות שידרו בכל השפות, הם תפסו גם, תפסו גם את השידור הזה, הם פרסמו את זה. זאת אומרת, אנחנו עכשיו יודעים ששני הצדדים יודעים על שני הצדדים, מי הסגיר את זה לסוכנות היהודית אנחנו לא יודעים, אבל עובדה שהסגירו, כי למעשה מה שכתוב פה במסמך, זה פחות או יותר מה שעשו שבועיים אחרי זה. אז אנחנו רואים שיש פה משחקים מודיעיניים מאחורי הקלעים, זאת אומרת, כן ידעו, לא ידעו, עובדה שהם ידעו, כי אם, אם הם לא ידעו, זה לא היה מתפרסם. עובדה שזה יתפרסם, אז זה משהו, משהו שצריך לעשות איתו משהו. שקופית הבאה. בין השקופית הזאת, השקופית הקודמת, הייתה פעולת ליל הקשרים המפורסמת. הבעיה הגדולה בפעולת ליל הקשרים, הייתה שהבריטים לא ידעו עליה כלום. הם לא הכירו אותה, הם לא שמעו עליה. מזכיר לכם, תקפו את כל הקשרים שהקיפו, שקישרו בין ארץ ישראל ובין עבר הירדן, מצרים, סוריה ולבנון. מהקשרים בליטני עד הקשרים בעזה. הם הלכו לבד, כלומר לא היו מכשירי קשר, הם מראש תכננו מה הם הולכים לעשות, וחוץ מהטרגדיה שהייתה בגשר הזיו, שגם אותה גילו בדיעבד, ואז הם באמת חקרו, ויש מצאו וחיפשו, והם מצאו רק אחרי שזה כבר קרה. הם לא ידעו כלום. זה כאילו מסגיר משהו שכאשר הבריטים לא יודעים, הם לא יודעים, לא יעזור שום דבר. נכון שזה לא השתנה עד היום, אבל אם אנחנו לא מכירים את הפרצוף, לא מכירים את השם, לא יודעים איפה הוא נמצא, לא נכיר אותו. הוא יכול לעשות פעולה, להחליף בגדים, לתת את הנשק למישהו, לעלות אותו. איפה תכיר אותו? לא תכיר אותו. צריך להגיד למי ששואל שההרצאה היא על הבריטים, לא על הסוכנות היהודית ולא על השי, בגדול. ולכן גנרל ברקר, שמאוד כעס מה שקורה, כי בחודש פברואר הם תקפו, אצל ולכי תקפו בסיסים של חיל האוויר, הרסו מטוסים, מטוסים לא צריך לספר לכם שזה דבר יקר, מאוד, חשוב מאוד, מעבר לזה, מעבר להשפלה שהם נכנסו לבסיסים, גם גנבו נשק ולא תפסו אותם, לא נחמד. ואז הוא אמר, אני יודע מי זה ישלב פייר. הוא לא קשור, לא קשור ל-CID, הוא היה בשי, נגד ה-CID. לכן מה שברקר כעס, שמזכירים שזה היה אחרי ליל הקשרים, אחרי התקפה הזאת שהייתה של לחי, ואחרי שחטפו קצינים לעצב, לא ידעו איפה הם. והוא אומר, אם אנחנו לא יודעים איפה הם, אז מה אתם רוצים? אם העצב חוטף לנו קצינים, מתוך מועדון קצינים, בריטי, באופן גלוי, לא בלילה, בחושך, באיזה סמטה. מקום גלוי שיש שם אור ומנורות ואנשים אחרים. ולא עשו להם כלום, תפסו אותם. הוא הבין שזה מה שצריך לעשות. שזה פשוט, פשוט, פשוט נורא מהבחינה הזאת. כאילו איך, הוא מאוד מאוד כעס, בואו נגיד כך. אני מזכיר לכם שזה כבר, חמחם את העולם השנייה, בריטים היו בצד המנצח, ופה פתאום הם נראים קצת נבחים. בקטע הזה. נמשיך. שבת השחורה. שבת השחורה, הבריטים ידעו לאן הם מגיעים, אנחנו לא נאריך יותר מדי שם. אני אתן לכם סיפור אחד.
אתם זוכרים את הרשימה של השמות שנמסרו לבריטים, על ידי אחד היהודים, 131 שמות, 14 עמודים. כאשר הבריטים תכננו את השבת השחורה, בחלק מהמקומות, הם ידעו בדיוק לאן הם הולכים. מעבר לחיפוש נשק וחיפוש מקומות שבנו כלי נשק, הם אפילו, הם לא הגיעו, אבל במעוז חיים בנו את החזירים של הקומנדו הימי היהודי, ורק הרבה, אף אחד לא ידע את זה, עובדה שהשם הזה היה רשום ברשימה של, של השמות שהם, של המקומות שמייצרים בהם נשק. הם ידעו. במבצע גאטה, שזה השבת השחורה, הם הבינו שהם צריכים לעשות שני דברים. מה שהם יכולים, למצוא נשק, תמיד טוב, לעצור כמה שיותר אנשים שהם מכירים, על מנת להרתיע, ואולי ישיגו איזה הישג מודיעיני, משהו שהם חושבים שאולי איזה. מזכיר לכם שהמודיעין לא היה קשור בפעילות הזאת שאנחנו רואים פה, שאנחנו שוטרים וחיילים עם נשק ועם כלבים ומגלי מוקשים. המודיעיני היה דבר אחר. אבל בואו נספר לכם את הסיפור של סיומקה. סיומקה מסרית שרובכם לא מכירים אותו. בשעתו, הפלמח, כמה חודשים קודם, פוצץ פעמיים את בניין משטרת החופים באולגה. הפעם הראשונה, שמו באמת חומר נפץ, פוצצו, ואז הבריטים הבינו שזה מקום חשוב, צריכים לבנות אותו מחדש, ואז הפלמח אמר, טוב, בואו אנחנו נהיה חלק מהבנאים, ונכניס חומר נפץ לקירות, יהיה לנו יותר קל בפיצוץ השני. עכשיו, עובדה שהבריטים ידעו שחלק מהאנשים השתתפו שם, בעיקר הם ידעו שסיומקה היה שם, ושהם הגיעו בשבת השחורה, הם הקיפו את שריד, ואמרו, אנחנו לא רוצים שום דבר. לא רוצים לחפש, לא רוצים לעצור, לא רוצים לעשות לכם בלגן, אנחנו רוצים את סיומקה. זהו. שהוא באמת השתתף בפעולה הזאת, הם ידעו שהוא שם, והם לקחו אותו. זה דוגמה לרמת רמת הידע שהם ידעו. דבר שני, אפשר לעבור שקופית. דבר, פה הם מחפשים, הם מוצאים את הנשק ביגור, תקראו את הדוח של של הצבא, על כמות הנשק ועל האיכות שלו, וזה, זה, כאילו, זה היה להם בשבילם משהו דרמטי בחשיבותו, כי חלק גדול מהנשק, לא נשק שגנבו מהם, זה נשק שההגנה בנתה ויצרה בעצמה, במפעלים החשאיים של הטס. אבל היה להם עוד משהו חשוב, לבריטים. הם רצו לדעת מה החלק של הסוכנות היהודית בכל הסיפור שהם רואים פה מחודש אוקטובר. כי כל הזמן אמרו, מצד אחד הסוכנות היהודית, היא באה אלינו, שרתוק ובן גוריון, לנציב העליון, המזכיר הראשי, נוסעים לשר המושבות בלונדון, נוסעים לארצות הברית, בואו תקימו מדינה. ומצד שני, תראו מה הם עושים פה. פעולות טרור, גונבים, לוקחים, הורגים, הורסים. הם, כל הזמן הייתה להם מחשבה כזאת, והם אספו חומר שלא יכול להיות שהפקודות וההוראות לא מגיעות מהסוכנות היהודית. מה הם עשו? נוסף לכל מה שאנחנו רואים פה על המסך, קטלינג, מפורסם שכבר ראינו אותו, הלך עם האנשים שלו, נכנסו לבניין הסוכנות היהודית בירושלים, שראינו את התמונה שלה, והם אספו מסמכים. כמות גדולה מאוד של מסמכים, ממטרה את ההוראות המבצעיות, שכולנו יודעים שהם לא היו שם, גם קטינג בעצמו שדיברת איתו, הוא אמר שהוא ידע שהוא לא ימצא שם שום דבר, אבל הוא קיבל הוראה, אז הוא ביצע אותה, והם לקחו את המסמכים, עשו קצת בלגן, לא חשוב, ויצאו משם. עכשיו, מה מצחיק? מסמכים היו בעברית. רוב האנגלים לא דיברו עברית ברמה כזאת שיכולו לתרגם מסמכים. ובטח לא ברמה כזאת שיכלו לתרגם מסמכים, ושהם לא ידווחו את זה למישהו. זאת אומרת, שישאר להיות סוד. חודשים ארוכים הם חיפשו מישהו באנגליה, איזה יהודי שיודע שגם הוא שומר סוד, וגם הוא יודע
עברית וגם ידי אנגלית שיעזרו להם לתרגם את המסמכים. בסופו של דבר, הם לא מצאו שום דבר, המסמכים חזרו, והיום מי שנמצא, או כבר הרבה שנים, מי שנוסע לארכיון הציוני המרכזי בירושלים, מסמכים שהיו שם, בארכיון הזה, לפני יוני 1946, יש להם חותמת. נלקחו על ידי הבריטים והוחזרו. זה די הרבה מסמכים. לא חשוב, לא מצאו שום דבר. זה מאוד מאוד הרגיז אותם, אבל זה היה דבר מאוד חשוב. עכשיו, ראינו בשקף של כל ישראל, שהם אמרו שהם רוצים לתפוס גם את ראשי היישוב. אז בן גוריון שידע מזה, הוא נשאר באירופה. משה סנה, שהיה מהבכירים של ההגנה, הצליח לברוח דרך נמל חיפה גם כן לאירופה. וחלק מהם שאנחנו מכירים, משה שרתוק, דוד הכהן, יצחק גרינבוים, ואנשים נוספים, נעצרו, יש תמונות מפורסמות, שחלק מהם ישבו בלטרון, חלק ישבו ברפיח, הכל מתוך מחשבה שאם הם יעצרו והתפרסמו התמונות שלהם, וכולם ידעו שעצרו אותם, זה ישפיל אותם, ואולי איכשהו תשתנה המדיניות, שכאילו שהסוכנות, הנהלת היישוב, הוועד היהודי, הוועד העליון, איכשהו יעזרו שמשהו פה ישתנה. אבל שום דבר לא קרה בשלב זה. נעבור לו תמונה. הם רואים פה אחת השיטות שהם עשו, כולכם מכירים, הם עשו, שמו גליל של חוטיים, עצרו את הגברים, חקרו אותם, אגב זה משהו שהבריטים עשו את זה במרד הערבי בשנות ה-30, הם היו מאוד טובים בזה, כל הנושא הזה, לושיב אותם בשמש, הם ידעו בקטע הטכני, הם ידעו, נכון שהם לא השיגו מידע, כי אנשי הגנה והפלמ"ח שעצרו אותם, הם רובם לא ידעו, הם היו חיילים פשוטים, לא היו זה. יכול להיות שהם עצרו את יצחק רבין, שהוא היה אחרי תאונת אופנוע, והיה לו שבר ברגל בבית של ההורים שלו. הוא יושב במעצר, הם לא גילו איזשהו, לא גילו משהו. אבל הם ניסו, והם הרסו וחקרו וזה, ולמעשה לא קרה, לא, לדעתי הם לא השיגו את המטרה שלהם. את אנשי אצל ואנשי לחי בתקופה הזאת, היה להם מאוד קשה לעצור. עובדה שהם לא הצליחו בתקופה, הם לא ניסו אפילו. נעבור עכשיו לשקופית הבאה. בסדר עם הזמן? אנחנו כבר עברנו את קצה הזמן שלנו, אז יש לנו 3 דקות אחרונות. בוא נמשיך. לא, עכשיו הדברים המעניינים. פיצוץ המלון המלך דוד, לא נפרט, 22 ביולי 1946, מעשה הטרור הגדול ביותר עד היום, נהרגו בו 91 אנשים, מטורף, בצורה שלא קשה להסביר, מידת הנזק שעשתה, האנשי עת נכנסו פנימה, נכנסו לחלק התחתון של המלון, איפה שהייתה המסעדה, שמו 300 קילו חומר נפץ, כמות מטורפת של חומר נפץ, בעמודי התמיכה שהיו בתוך המסעדה, ברחו, ומה שאתם רואים זה התוצאה. נהרגו המון אנשים, נפצעו המון אנשים, ונעבור לשקופית הבאה. הם טענו כל הזמן שהקרוז הזה הוא משנה אחרי זה. שהם פרסמו, הם דיווחו, כולם ידעו. עכשיו אני דיברתי עם קרטליג, אז הסתבר שהוא היה, הוא בא בדיוק למלון מלך דוד, ששם ישבה מפקדת הצבא. ישבה שם הנהגה הראשית של הבריטים, הממשלה ישבה שם. כל הפקידים הבכירים, הוא הלך לבקר מישהו שפעם היה ב-CID, והאצ"ל, כמו שכתוב פה בזה, הם, בכדי לנסות שלא יהיו הרבה נפגעים, הם לא רוצו שיהיו נפגעים, רצו לעשות פעולה שתהיה משהו סמלי, אבל לא שיהיה במצב כזה. הם פוצצו פצצה קטנה בכניסה למלון. עכשיו קטלין,
הוא היה בתפקיד בכיר, הוא אמר, פיצוץ, ירושלים, עוצר, צריך ללכת מה קורה. יצא החוצה לשאול את הנהג שלו מה קורה, ואז איך הוא אומר לי, יצאתי החוצה, התפוצץ המלון. זאת אומרת, גם לפי ה-CID, גם לפי אצל, הם דיווחו, עכשיו אמר, תכף זה יהיה גם בשקופית הבאה, אבל אמרו להם, אמרו הבריטים, אמר ג'ון שואו, שאנחנו לא מקבלים הוראות מהמחתרת. אנחנו עושים מה שאנחנו חושבים לנכון. שקופית הבאה. האם הבריטים ידעו שהולכת להיות מתקפה של אצל על מלון המלך דוד? על פי הבריטים ידעו. אותו רימר ג'ון, שראינו אותו בהתחלה, שהיה מפקד המשטרה, סיפר בזיכרונות שלו, מזכיר לכם גלי, מפקד משטרת המנדט, חזר אחרי זה לאנגליה, מפקד משטרת לונדון, חי עוד הרבה שנים אחרי זה, הוא היה אנגלי, הוא לא היה יהודי ולא היה, לא נחשב לאוהד של היהודים וכדומה. הוא סיפר בזיכרונות שלו שכבר בחודש דצמבר 1945, באלף צ'אייס, המפקד ה-CID, ואמר לו שאצל הולכים לפוצץ, תחנת הרכבת ירושלים זה סיפור אחר, שאצל הולכים לפוצץ את מלון המלך דוד. כמה חודשים אחרי זה הוא חזר עליו עוד פעם, אמר לו בוודאות שזה מה שהם הולכים לעשות. הלך רימר ג'ונס למזכיר הצבאי, למזכיר הראשי, ג'ון שואו, ולמפקד הצבא, גנרל בקר שראינו אותם, אמר להם, זה מה שהולך להיות, האצל רוצים להחדיר חומר נפץ, לשים אותו במסעדה ולפוצץ המלון. תעשו שני דברים. קודם כל, תגבירו את השמירה, מזכיר לכם שהיה שם מטה הצבא, כאילו הקריה, ומטה הממשלה. המקום לא היה שמור בכלל. הם אמרו לו, עזוב, המצב במלא קשה, זה אחת המסעדות היחידות שעוד אנשים מהמעמד הגבוה באים להיפגש, מה, נסגור להם? נסגור להם גם את זה? ואז, הם לא קיבלו את זה. עכשיו הוא אומר, הוא בחודש מאי, הוא התחלף, מאי 46, הוא התחלף בתפקיד, בבוקר שעשו לו את המסדר יציאה בשדה התעופה בלוד, הוא שוב פעם הלך למפקד הצבא, ולשואו, אמר להם, אתם לא עושים כלום, האנגלים, העצר הולכים לעשות את זה, תעשו משהו. הוא לא הסתפק בזה, הוא חזר לאנגליה, הלך למשרד המושבות, דיבר עם האנשים שהיו אחראים על ארץ ישראל בתחום הזה, ואמר בגדול, ג'ון שואו, שתשמע, אני במלון הזה, אם יקרה משהו, אני הראשון שיפגע. כתוצאה מכך, הם לא סגרו את הכניסות, אתם יודעים מאיפה האצל בא, הוא בא מהכניסה של המטבח, שאתה פתוחה לחלוטין, הם הצליחו להיכנס ולצאת, ורק כשהם יצאו, איכשהו, מפקד משטרת ירושלים, יש עדות שלו, הצליח להגיע לשם, אבל למזלו, ברגע שהיה פיצוץ, הוא פשוט עף אחורה והוא ניצל, הוא לא נהרג. הוא לא הספיק להגיע לנטרל את החומר נפץ, ומה שקרה קרה, ג'ון שואו, למי שלא יודע, מה שנקרא, דעתו נטרפה עליו, בגדול, אסור להגיד את זה, בחודש אוגוסט, הוא ואשתו עזבו את הארץ, כלומר קודם הם טיפלו בכל הפצועים באלו שנהרגו ובכל הדברים האלו, אבל גמר את הסיפור. בשנים אחרי זה, הוא אמר בעדות לאחד החוקרים שהוא טעה. אבל רימר ג'ונס מאוד מאוד כעס עליו, הוא אמר לו שסר ג'ון must have died with the blood of the 91 victims on his hand. זאת אומרת, הוא בריטי, תקף את המזכיר הראשי בריטי, ואמר לו, חבר'ה, תעזבו עכשיו את הפיגוע ברכבת, זה היה באוקטובר 46, לא קשור לפה. הוא אמר שהוא כל כך כעס על זה, הוא חי עוד הרבה שנים אחרי זה, אז הוא הבין, אתם זוכרים, מה שאמרתי לכם, שעד היום שום התקפת טרור על ארץ ישראל לא הגיעה למספר הרוגים של 91 איש.
שאלות. אלדד, תודה רבה רבה. נעשה סיכום קודם? נעשה סיכום, אנחנו בדרך כלל בשבע ורבע מסיימים אחרי השאלות, אז אנחנו, אז גם סיכום, ואז נפנה ככה נאסוף שאלות מרכזיות שעלו פה, ומשם נתקדם. המטרה, חבר'ה, תעזבו את זה, תעזבו את ינאי, הוא לא קשור לפה. סיפור אחר לגמרי, הרצאה הבאה. הוא היה שם, הוא היה במלון, הוא היה בפיצוץ. בסדר, הוא לא קשור לפה. צריכים לזכור שאחת המטרות של הבריטים הייתה לגרום לכך שהם יציגו, והם פרסמו ביולי, ספר לבן נגד הסוכנות היהודית, על מנת להראות שהיא זאת שגרמה לכל מה שקרה פה בתקופת המרי, והיא זאת שהיא אשמה. הם אספו מידע מאוקטובר, נובמבר, דצמבר, כל החודשים, להגיד, הנה, אבל כשהם נכנסו לבניין הסוכנות היהודית, הם לא מצאו שום דבר שהיא הוכיחה זה. אבל לפחות הם ניסו, הם הבינו, הם הבינו שזה משהו שהם לא בסדר, אבל הם ניסו. לכן צריך לזכור שלפעמים מודיעין יודע המון דברים, מדווח את זה כלפי מעלה או הצידה, אבל מעבר לזה הוא לא יכול לעשות, כי לא תמיד הוא מחליט. לא תמיד הוא מחליט, למרות שהוא יודע המון דברים. הדוגמה של מלון המלך דוד, מזכיר לכם שאם היו שמים שם שני שומרים, היו שמים גדר מסביב למלון, שזה א' ב' שתחשבו את הקריאה בלי גדר, זה נשמע לכם הגיונים. זה מה שהיה שם. פשוט נכנסו בצורה, נכנסו לבד, בלי, אף אחד לא, לא שאל אותם, לא חקר אותם, לא צריכים לרוג אף אחד בשביל זה. פשוט נכנסו פנימה. מחדל יותר גדול מזה, אני לא מכיר. לא פלא שכעסו, ואחרי זה בתגובה הם עשו עוצר בתל אביב, כי המכוניות בתל אביב. אז הם אמרו שבטח כל המשתתפים בתל אביב, עשו את מבצע קריש המפורסם, שזה הרצאה אחרת. אבל, מה זה? אפשר לענות לשאלות? אני חושבת שבוא נעבור ותשמע. זו הרצאה, קודם כל היה נורא מעניין ומחדש, ואני חושבת שזו הרצאה עם הכי הרבה, עם הצ'ט הכי סוער שהיה פה עד עכשיו, בכל הארצות האחרות, אצל, לחי, הגנה, פלמח, וכנראה שהבריטים בכל זאת עדיין מפעילים אותנו יותר מכולם, יש בזה נחמה. ויש פה המון המון הערות והמון שאלות בצ'אט, אז אני הייתי בוחרת אולי אחת או שתיים אלדד ככה, שקופסות לך שלא התעסקת, לא עסקת בהם תוך כדי הרצאה, כי להרבה מאוד מהשאלות גם ענית תוך כדי, כי הזמן שלנו כבר באמת מאחורינו. אני אגיד משהו על הסיפור של הסוכנות. כשאני שאלתי את קטלין, שנפגשתי איתו באנגליה, הוא הסכים, הוא לקח הרבה זמן עד שהוא הסכים שאני אפגש איתו. הייתי צריך להגיד לו שאני צעיר, לא הייתי בתקופה של המנדט, לא הייתי לא בשום אחת במחתרות, אין לי שום קשר למחתרות, אני צעיר מדי בשביל זה. הסכים לדבר איתי, ושאלתי אותו, הראיתי לו את המסמכים, שהוא רובם הוא כתב, שהיו בארכיון ההגנה, הם עדיין שם. אז הוא אמר, היו לי, הוא שאלתי אותו כמה מודיעים היו לך, אז הוא עשה לי עם היד. היו לי 5 מודיעים. ולא הסכים לפרט מעבר לזה. וברור לכם, לכולכם, שכולכם חלק מכאנשי מקצוע, שאם יש מודיע, מרגל, סוכן, מלשין, מה, איך שתקראו לזה, שהוא יודע הרבה דברים, הוא שווה את המשקל שלו בזהב, לא חשוב מי הוא בכלל. ולא נכנסנו לשתי פרשיות שכולנו משינרי מכיר טוב, לא פרשה של חקילביש ולא פרשה של ינאי. שני בוגדים באצל, שכל פעם שדיברנו אותם, שפגשנו את אנשי אצל, אמרו, עכשיו היינו הורגים אותם. 60 שנה אחרי, זה לא חשוב. הם עשו לו נזק, והם עשו נזק נוראי. הם לא מדברים עליהם את זה, אבל הם עשו נזק, הם הסגירו לתי הכי הרבה מכולם. ועשו את הנזק הכי גדול מכולם. הסגירו מחסנים של נשק. חיינאי עשה נזקים נוראים, אבל זה הרצאה אחרת. זאת אומרת, הסוכנות היהודית, אני לא חושב שהם ידעו. בגלל שכל המסמכים האלו התגלו, מתי התגלו? בתחילת שנות ה-90. אף אחד לא הכיר אותם. לא ידעו אותם בכלל. דתיים לא חשבו בכלל בכיוון. מצד שני, כמו שאמרתי בזמן שדיברתי על זה, חלק מהדברים הם כן מסרו. עובדה שההגנה
נבחר להם לפעמים כמה נשק יש להם ואיזה אימונים הם עושים, כדי שהם יראו שהם רציניים. תראו את החקירה של יעקב מרידור במצרים על ידי הבריטים. מזכיר לכם מי הוא היה. הוא מסר להם, חוץ מי את המספר הבגדים שלו, את כל המידע על עצם. מה הם עושים, איפה הם התאמנו, מה הם עשו, מה הם זה. וכי אתם הולכים לספר שלו, ארוכה הדרך לחירות. הוא אומר, כן, מסרתי להם בשביל להתגאות שאנחנו טובים. אז הוא היה מלשין, הוא היה בוגד, הוא ידע שמקליטים אותו. אבל הוא מסר להם את הכל, ממש. את כל המידע שאתם רוצים על עצם, הוא מסר להם. נו, אז מה אתם רוצים? הוא היה מפקד העצם, ידעו מי הוא. עוד שאלה. יש פה שתי שאלות שככה מהסוף. אחד, זה שייך לצד היהודי, אם לא עלה חשד בסוכנות שיש מודיע לבריטים, אם היה מודיעין שלנו, ושואלת ענת, וזכותה, אני נתנת לה את זכות ההרצאה הקודמת, היא שואלת אם הייתה הבחנה בין פעולות משותפות לבין פעולות עצמאיות של עצב ובכי, כמו שההסכם בין התנועות אפשר. הבריטים ידעו להבחין בין פעולות עצמאיות לפעולות משותפות. הם ידעו הכל. הם הכירו, תזכיר לכם שקטלינג הגיע לפה ב-1934, הרבה לפני רוב האנשים של האצ"ל והלח"י, הוא הכיר את כולם, הכיר את כל המדינה, הכיר את כל השמות, הכיר את כל הפרצופים. מזכיר לכם שבסוף שנות ה-30, כשהם התחילו את הפעולות שלהם במרד הערבי, עצרו רבים מהם, עשו להם טביעות אצבעות, צילמו אותם. הם כולם היו ידועים. יעקב, נגיד סתם, אפילו יריר שטרן, בניגוד לבגין, הם ידעו איך הוא נראה. כל האחרים, בגין היחידי, שהוא פשוט דה ב-42, אז לא היה להם מידע, ועובדה שעד סוף המנדט, הם לא ידעו מי הוא, לא הכירו אותו, בחיים לא ראו אותו. כשביקרנו את קטלינג, אז הוא אמר שאחד המשברים הכי גדולים שלו היה, שפתאום ב-1979, מנחם בגין, ראש ממשלת ישראל, נוחת ומתקבל בקרוב בלונדון. תחשוב, מאיך אני מרגיש שחדפתי אחריו כל כך הרבה שנים, לא מצאתי אותו, מי הוא עכשיו ראש ממשלה? אז שואלים פה ככה, ואם זה נסיים, אז אם ככה, אם הם ידעו הכל, אז איך הם פספסו את ליל הגשרים? ותכננו את השבת השחורה, הם ידעו שיש ליל גשרים, זה בכלל נפלא מבינתי. אבל איך יכול להיות שהבריטים פספסו את ליל הגשרים? הם פספסו הרבה דברים. אני אמרתי שאיפה שהם לא ידעו, הם יודעים סתם, זה פלג מכיר את זה טוב, שבאוגוסט 1944, הלכי ניסו להתנקש בנציב העליון, במקמייקל. כל כך שנו אותו, אמרו, יורד מירושלים מתל אביב, על גבעת שרון, נעשה לו מערב, נעשה לראות בו, ואם נהרוג אותו, הרווחנו. אז אם ירו בו מרחוק, הנהג שלו יהיה אותו, הם התפזרו, החליפו בגדים, נתנו את הלשק למישהו, ירדו באוטובוס לתל אביב, וזהו, לא מצאו אותם. אם לא ידעו את השם שלהם, לא ידעו את הפרצוף שלהם, הם לא הכירו אותם. זה נכון עד היום. ומנחם בגין זה דוגמה נהדרת. אפילו היו אצלו בבית, בחיפוש הגדול שלה, במבצע קריש, הוא היה בעליית הגג שבנו לו, לא מצאו אותו, לא ידעו מי הוא, לא ידעו איך הוא נראה בכלל. כשהם באו לחיפוש באפריל 1944, הוא לא היה בבית. הם לקחו תמונה שהיא לא התאימה לתקופה שלו, תראו אצלו בספר, איך הוא צוחק על המועדים הבריטי שלא הצליחו לעצור אותו. לא הצליחו. איפה שהם לא ידעו, הם לא ידעו. איפה שהם ידעו, מצאו לכו לרשימת חילביץ', תראו כמה אנשים הם עצרו שם. איפה שהם ידעו, הם ידעו. איפה שהם לא ידעו, הם לא ידעו. הפלמ"ח, מבחינה הזאת, היה להם אניגמה. הם לא ידעו. כי הם גם לא חשבו שהם כל כך חשובים מבחינתם, כי הם לא הלכו והרגו אנגלים, בגדול. אז הם אמרו, בסדר, אז יפוצצו בית. יפוצצו מבנה. יעשו משהו, דברים סמליים. אבל הם לא הורגים אותנו. אנחנו מכירים אותם, כי עבדנו אותם בשיתוף פעולה. אז זה אותם אנשים. איך שהקימו את הפלמ"ח, הבריטים הקימו אותו. הם הכירו את כל האנשים. הם לא היה סוד. ידעו באיזה קיבוצים הם, ידעו הכל. לא היה שם סוד. תודה. אלדד, תודה רבה. הייתה הרצאה סופר חשובה, אני חושבת, בתוך הסדרה הזאת, שמגיפה, מנסה להקיף משהו מהסיפור הזה של המאבק בבריטים ותנועת המרי. אנחנו נעצור פה, כי הזמן, אם יכולים להמשיך כנראה עוד שעה ארוכה. אז תודה רבה רבה לכולם. תראו, אם אתה רוצה לסיים, אתה מוזמן. אנחנו כן נתראה בשבוע הבא להרצאה האחרונה בסדרה,
שתיתן אותה מיכל וסר, דוקטור מיכל וסר, שהיא מסמינר הקיבוצים, והכותרת שלה היא דווקא, היא דוקטור מיכל וסר, דוקטור לחינוך, והיא מלמדת הוראת היסטוריה, והיא תיתן לנו מחוץ לזירה ההיסטורית, קצת לזירה של הזיכרון, ואולי הלקח ההיסטורי, קראנו להרצאה, לאן התגייס הנוער? עיצוב הזיכרון בתוכניות הלימוד בהיסטוריה, או את כל המהלך הזה שפרסנו פה בחמש הרצאות ארוכות של מחלוקת ושיתוף בימי מחלוקת, ושל בריטים, וסוגיות של טרור ואחרות, איך כל זה מטווח היום לאוזן של נער ישראלי ב-2020. אז זה אנחנו נפגש פה בשבוע הבא בשעה הזאת. תודה רבה לכולם. וואו, בשבוע הבא זה יהיה מאוד מאוד מעניין, מפני שבמסגרת, יש את הזיכרון האישי ויש את הזיכרון הקולקטיבי, ואחד הדברים המעניינים זה איך מעצבים את הזיכרון הקולקטיבי. הזיכרון הקולקטיבי כל הזמן עובר עיצובים בעין שונים ומשונים, לפי, תלוי הרבה פעמים במרצה, במעביר, ברשויות מלמעלה, איך רוצים להעביר, מה רוצים להעביר, זה לא דבר חד ערכי, זאת תהיה הרצאה מרתקת, אין לי ספק שהנושא מרתק וההרצאה תהיה מרתקת. חברים יקרים, תרשמו לכם ביומנים, לא לשכוח יום רביעי הבא, 18:00 אצלנו, אל תעשו תוכניות אחרות. ואני מבקש להגיד תודה רבה לאלדד, אמר לי קודם שזה השם הפרטי שלו וגם שם משפחה שלו. אז אלדד, תודה רבה לך על הרצאה מרתקת, ואני תודה רבה לשירי כמובן ולכל החברים הטובים מבית הפלמ"ח, ואני מבקש רק להזכיר לכם שב-8:30 אנחנו פותחים פה את התוכנית שלנו מעבר לגיל עם הגניקולוגי דוקטור פני בר-לוי, ושהיא מדברת על רפואה, על בריאות, על מיניות ואסתטיקה. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו. היום לגברים גם הולכת להיות תוכנית, גם לגברים תוכנית מאוד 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 מאוד, אני אוסיף עוד מאוד מעניינת. אז בינתיים, תודה רבה לכם, לכו תאכלו משהו, תשתו משהו חם, וב-8:20, 8:25 תכנסו פנימה כדי לתפוס שורה ראשונה בזום. אז חברים יקרים, תודה רבה לכם, להתראות, תודה אלדד, תודה שירי. תודה רבה אלדד. ביי.